הנאום של אבו מאזן זכה לסיקור נרחב בשל קללת בן הכלב שהרעיף על שגריר ארצות הברית דיוויד פרידמן. אבן אל-כלב. ואולם עיקר הנאום אמש היה מופנה נגד חמאס. במהלכו האשים הראיס את חמאס באחריות לניסיון ההתנקשות בראש הממשלה הפלסטיני רמי חמדאללה. אנחנו לא נורידו מנהם תחקיקה ולא נורידו מנהם מעלומת ולא נורידו מנהם אי שי لاننا نعرف تماما انهم هم حركه حماس التي وقفت وراء هذا الحادث ابو مازن جدف حماس ويخريز كيم لو تيه لو ولممشلته اخريوت ملئه على ازا ازاي حماس يسترخ لست باخريوت على رصوات ازا اما ان نتحمل نحن كل شيء كما اتفقنا واما سلطه الامر الواقع الانقلاب والتمرد תתחמל מסעורי אל קאמלה עם קטע גזה. אבו מאזן קובר איפה את הסיכוי לפיוס הפלסטיני. התגובה של חמאס לא החרה לבוא. דוברי התנועה דחו את הטענות של אבו מאזן וקראו לו להכריז על בחירות. אנחנו דין ובשדה הדי תסליחת ותהדידת מנקבל אבו מאזן לגזה ולחרקת חמאס כאונה תקווד אי פורס לתחקיק الوحدة والمصالحة ותדרב حالة النهوض بالمشروع الوطني ההתקדשות בין חמאס לאבו מאזן הסעירה את תושבי עזה. רבים מוטרדים כעת שההינתקות של הרשות הפלסטינית מעזה תוביל לקריסה כלכלית. الناس خلص من دبح يعني انت صراحه امبارح بعد ما سمعنا خطاب سياده الرئيس يعني كان يعني زي الصاعقه اللي نزل على الشعب والشعب الفلسطيني وخاصه في قطاع غزه. ما اعتقد انه حيزداد الوضع اصعب من هيك والا للفجر قادم. לכאורה עניין פנים פלסטיני, אולם אין ספק שלעימות הזה ולהחמרה במצב הכלכלי בעזה יהיו השלכות ביטחוניות על ישראל. כתבנו הצבאי נועם אמיר, הסכסוך הפנים פלסטיני הזה מן הסתם יסלים את המציאות הביטחונית שלנו, והערב אתה מביא לנו כותרת מגורם ביטחוני בכיר שאומר שהפיצוץ של הסכם הפיוס יביא להסלמה. שאלת אותי את השאלה מה קורה בדרום בכלל בגזרת איו"ש ובעזה בחודשים האחרונים כמה פעמים, בכל הפעמים סייגנו. הפעם בכל השיחות שלי עם גורמים ביטחוניים אני מקבל היום באמת רושם שאנחנו הולכים לקראת אירוע משמעותי, מכיוון שההבנה היא שהסכסוך הפנים פלסטיני בין החמאס לבין הפתח, ההחלטה של אבו מאזן להטיל סנקציות על עזה, לשלול מסכורות, לפגוע להם במקום החמאס, אסור לפגוע לו בשני נקודות, שתי נקודות תורפה, הנקודה אחת זה הכסף, הנקודה השנייה זה המשפחות. ברגע שאתה פוגע לו בשני המקומות הללו, אתה מכניס את עצמך לפלונטר מאוד בעייתי, וזה תוסיפי לזה את העובדה שיחיא סינואר כבר ירד למחתרת תקופה מאוד ארוכה, והאמירות שלו, אמירות קשות מאוד לאבו מאזן, שלא מעניין אותו, אתה תשלוט למעלה, אנחנו נשלוט בתת קרקע, יש פה אירוע דרמטי. הגורם המכוני אומר לי, הסכסוך הפנים פלסטיני יכול להוביל להסלמה מסיבה מאוד פשוטה. אבו מאזן הבין שדרך הנושא המדיני הוא לא יכול להטביח אותם. הוא יכול להטביח אותם אך ורק על העולם הפלסטיני, דרך זה שהוא ייקח את עזה לידיים שלו. כשאבו מאזן בדרך החוצה, מתחילים לקום כל מיני יורשים מלמטה בפוליטיקה ערבית, יש דבר אחד שמצליח, הסתה וטרור. על רקע הדברים הללו, היום ראש אמ"ן מוציא אמירה מאוד מאוד ברורה, ראש אמ"ן האלוף הרצי הלוי, עם מסר חד וברור, אנחנו לקראת יממה דרמטית מאוד ברמה הביטחונית, מדינית, המזרח תיכונית בכלל, הוא אומר לכל אויבינו, אל תתעסקו איתנו. בואו נשמע דברים שהוא אומר. אנחנו בימים מתוחים, זה דבר שהוא נכון ברוב שנותיה של רוב שנות קיומה של המדינה, אנחנו רואים גם כן מתיחות ומציעים ואומרים לכל מי שחושב אולי לאתגר אותנו דווקא בתקופת החגים הזו, לשקול היטב את מעשיו, לקחת בחשבון גם את היכולות שישנן כאן.